ולא אחרת. מים סוף עד ים כנרת, בקיבוץ, בכפר, בכרת, זהו זה ולא אחרת. שלום לכולם. נו, השבוע זה כבר לא מה שהיה לפני שבוע, אה? התחילו הלימודים, אה? תגיד, ברבא, מה מזכיר לך היום הראשון של הלימודים? היום הראשון של הלימודים זה קודם כל התרגשות איומה. נכון. התרגשות איומה. נכון. זאת אומרת, ערב לפני יש התרגשות איומה. עוטפים את הספרים, את המחברות, מצצים לתיק האוכל. נכון. אני כל שנה הייתי מחליט שהשנה אני מתחיל ללמוד ברצינות. כן, טוב, זה סיפור ידוע. איך אצלך? מה זה מזכיר לך? תראה, היום הראשון של הלימודים מזכיר לי תמיד שהייתי עסוק בלתכנן איך אני יושב ליד רותי בלי שהיא תחשוב שאני אוהב אותה או משהו כזה, כן? כאילו סתם במקרה הייתי יושב לידה. איך היית עסוק? אז הייתי בא כמה דקות לפני השיעור הראשון ושמתי הלקוט שלי במקום שהיא בדרך כלל אוהבת לשבת, אתה יודע, בספסל הראשון. יוצא החוצה מהכיתה, חוזר, התיק כבר היה, אתה יודע, במקום אחר. למה? כי היא תפסה, הכירה את התיק שלי.